הפטור ממס מסיבה רפואית הוא פטור שהמדינה קבעה לנכים מעל 90% על מנת לשפר את איכות חייהם. מדובר כאן על פטור מהכנסות עד גובה של כיום 550,000 שקלים, וניתן לקבל את הפטור הזה לעצמאי עד 3 שנים אחורה, כלומר החזר של כל הכספים שהוא שילם למדינה כמס 3 שנים אחורה, או לגבי שכיר מדובר עד 6 שנים אחורה קבלת כל הכספים ששולמו כמיסים. בעצם קבלת הפטור, אנחנו מסייעים כאן לאנשים להגיע לרמת החיים או להגיע לאיכות החיים שמגיע להם, כי יש להם יותר כסף פנוי, ועל ידי זה הם יכולים לקנות לעצמם או להשיג לעצמם תרופות או אביזרים שיקלו להם על רמת החיים. בנוסף צריך לזכור שלהגיע ל-90% של נכות לא פשוט. ולכן, כאשר מגיע אלינו אדם פה, אנחנו עושים לו למעשה בדיקה מכף רגל עד ראש, ואנחנו בודקים כל המחלות שיש לו. הרבה אנשים למשל לא יודעים שאובדן שיניים מזכה באחוזי נכות. ויש עוד המון דברים קטנים שכאלה שמוסיפים לאחוזי הנכות, ואנחנו פה מכירים אותם, ובצורה זאת אנחנו מסייעים לאנשים להגיע לאחוזי הנכות שמגיעים להם. ולקבל את הפטור המגיע להם.